ממתקים. כאן יש טחינה, כן. אבל עם סוכריה הכי טעימה. את חייבת לטעום. אני לא חושבת שאני רוצה לטעום הממתקים של עכשיו. מה עוד יש לך שם במנהרה של הממתקים? לא ממתקים, קינוחים. קינוחים? קינוחים הכי טעים. איזה? מה יש לך שם? רציתי. משמלו. יש לך שם מרשמלו? כן. מה עוד? סינדגיס. סלימדליס? קטן. אם אני עכשיו אוכל לך את האף, ככה אני אקח אותו ואני אוכל אותו, אז אני בעצם אצליח להגיע לכל הממתקים? באמת? עם קצפת. שטוטים. ואני יכולה לאכול לך את האף? אפשר? כן, כנראה. אפשר. כן. אפשר. תתחיל. מה? תתחילי, נו. תתחיל לאכול? כן. אוקיי. טעים? כן, מתוק. וואו. אפשר עוד? לא.